זומס מעל 62, יש לה סטופ גדול, יש לה סטופ גדול לזומס, יש לה סטופ של משהו כמו 30 סנט. זומס, לא להוריד את העיניים מזומס, זומס זאת מניית מומנטום שהולך לכיוון סגירת גאפ. יש לכם פה משהו כמו, הנה, וואו, איזה פריצה בזומס, איזה פריצה בזומס, חבר'ה. אוקיי, בוא נראה אם היא ממשיכה לטוס. לעמוד ליד העגול, חבר'ה, לעמוד ליד ה-18.00, לקחת לפחות חצי מהטרד. יש פה התנגדות ב-17.83, משנה זהירות, 17.83 מחזיק הרבה. הנה, אוקיי, שברו אותו, וואו, איזה יופי, חבר'ה, זומס. זהו, וואו, איזה יופי, חבר'ה. מימשתי חלק ליד העגול. זומס עשתה את זה מהר, יש לנו כבר כמעט 40 סנט ביד. מתחת הנה, אוקיי, ה-18.00 נפרץ. וואו, איזה יופי, חברים, איזה יופי. זומס טסה, יש לנו כבר $0.50 ביד בזומס. צירה הראשונה, התמהמהות ראשונה, לקחת עוד רבע. התיקון הגיע, אם הספקתם להוציא, בשלב הזה אתם אמורים להיות בין רבע לחצי כמות. אתם חייבים להיות עם מימושים פה, חבר'ה. ליד ה-18.00 חייבים מימושים, עד ה-17.80 נותן לה לתקן, אוקיי, המניה יוצאת לתיקון, בואו נראה אם מצליחים לשרוד את התיקון הזה. אוקיי, מתחת ל-17.80 אני אוציא שם את הרבע השלישי. אוקיי, 17.80, מלחמה פה על ה-17.80, אם הוא נשבר לשחרר עוד רבע אם ה-17.80 נשבר. אוקיי, הגיעו קונים, קלטו אותה בינתיים ב-17.80, שמו לנו פה רמה ב-18, 8,000 מניות. בואו נראה את זומס, איך היא מתמודדת שוב עם ה-18.00, פה מלחמה, וזה הסיכוי של הטרד הזה להפוך להיות ביג ווינר. אוקיי, יש פה התמהמהות קלה. אוקיי, חברים, תהיה פה תנועה בזומס, תהיה פה תנועה גדולה בזומס. קים שם, הנה, הופלה, שברו אותו, וואו. איזה יופי, חבר'ה, יש קונה גדול כבר ב-0.0, אתם רואים? בואו נראה את זומס, חבר'ה, זומס הולכת למעלה. וואו, איזה טרד, חבר'ה. יש לנו פה כבר כמעט 70 סנט ביד, כמעט 70 סנט בזומס. יש רמה ב-27, 5,000 מניות. אם פורצים אותה זה נהדר, אם לא, לממש עוד רבע, בכל מקרה אותו המספר. אוקיי, חבר'ה, בזומס המלצה שלי עוד רבע לקחת באזור איפה שנמצאת כרגע, 18.20. מי שעדיין עם חצי כמות בזומס, חבר'ה, שימו ליד 18.5 רבע. הנה, זהו, זה טס. וואו, איזה עליות בשוק, חבר'ה, איזה עליות. וואו, איזה עלייה, חבר'ה, איזה עלייה. זומס ב-18.5, יש לנו אותו $1 ביד בזומס. וואו, איזה עסקה. אני עם רבע האחרון בזומס, מי שעם חצי כמות, חבר'ה, לקחת פה עוד רבע, ליד ה-18.50, רבע האחרון ניתן לו צ'אנס לתיקון גדול. איזה עסקה בזומס, חבר'ה, וואו. היה לנו בשיא כבר 90 סנט בעסקה הזאת, חבר'ה. זומס זאת אותו סגורה, יש פה 1,700 מניות, לקחו אותם. טוב, אוקיי, חבר'ה, זומס, אני בחוץ.